ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים וברוכות הבאות. דבר ראשון, אנחנו מתנצלים על ההקדמה בנסיבות טובות, אבל בעיות טכניות היינו צריכים להקדים את השיעור. אז מי שזרם והצטרף אלינו עכשיו, כל הכבוד ותודה רבה רבה רבה. ומי שייכנסו בתשע, אז אתם כנראה תראו את ההקלטה של השיעור הזה שאני אנסה לעלות על תשע ולשדר אותה בזום וכל מי שלא לא, לא קיבלו את ההודעה אולי אז ש... אז אתם לא תוכלו לשאול שאלות או להיות ממש uh, מחוברים. Uh, אני רואה שהרב מייניס כבר איתנו, אין לנו הרבה זמן אבל אנחנו ננסה לנצל אותו בחוכמה ו... Uh, כן, הוא co-host, אז הרב, uh, מתי שהרב מניס יכול להצטרף When you, when you can, כשהוא יכול, אתה יכול להתחיל את הקמטה ואתם עצמכים לך. בינתיים אני אודיע שהרב מניס פרידמן מגיע לישראל בחודש מאי, uh, תחילת חודש מאי, שזה קצת אחרי פסח. ויש לנו בעצם אירוע השקה לספר החדש שלנו בחזרה לתמימות ספר שאנחנו גם, המפגש של היום עוסק בתכנים מתוכו ספר שעוסק בזוגיות, מגדר, אינטימיות ובאמת פותח שפה חדשה לכל התחום הזה שפה עדכנית, עמוקה, מצילת חיים במקרים מסוימים אז באמת אני חושב שזה סוג של בשורה חדשה שאנחנו ממש מסמיכים להביא אותה לעולם ולישראל בפרט. אז אנחנו זוכים גם לארח פה בארץ את הרב מאניס, ויהיה ערב השקה בתיאטרון ירושלים עם איתן עזריה, הוא ינחה בעצם את הפאנל שלי ושל הרב, ויהיה הרצאה של הרב. ולפני זה, לפני שהוא מגיע, ולפני פסח, בשבת הגדול, אז יהיה סוג של שבת אה, הכנה, והכנה לפסח, הכנה לביקור של הרב מניס, שבת השקה לספר, אה, איתי בירושלים, ברובע היהודי, אה, במלון שנקרא הבית הספרדי, אנחנו נעשה שבת של אה, לימוד של אה, חסידות מתוך הספר יחד, אה, נסעד יחד, נתפלל יחד ונלמד יחד, אז... כל מי שרוצה רוצה פרטים, או על השבת, או על האירוע ההשקה עם הרב מאניס בתחילת מאי, אה, יהיו פה כישורים שאנחנו נשלח, וגם אפשר אה, לכתוב לי אחרי, אז אה, זה בכל הנוגע לא. להודעות טכניות. אני רק אבקש ממישהו שישלח את הכישורים. Uh, okay. Huh? Okay. So good evening, Rabbi Manis. Shalom, shalom. How are you? Baruch Hashem. Uh, so uh, we made this two hours earlier, but on uh, on good news, I hear. Yes. Baruch Hashem. Baruch Hashem. Can I tell? Sure, sure. 아, אז אוקיי, אז הקדמנו את זה בגלל שהרב נוסע לחתונה של הנכדה, הנכדה או הבא? הנכדה, חתונה של הנכדה שלו, נוסע לחתונה והיה איזה בלבול בלוז, אז מיד מפה הוא נוסע לחתונה שלה, אז שיהיה באמת בשמחות ומסיבות טובות, גם כשמקדימים שיעורים, לא רצינו לבטל, אז הקדמנו, אז... Here, um, and Rabbi, it's good that we're doing a Zoom. Then we can see each other. We're hard. We're not talking. We're very busy. <laughs> um, what is the subject today? Oh, I don't know. That you were talking about the law. I'm afraid I'm not qualified What is a woman? Mm. Uh, מה זה גבר? מה זה אישה? בעצם אנחנו, הסברתי שעד שהרב מגיע לארץ, יש לנו שלושה שבועות לעשות זומים, והייתי רוצה שנעבור שנ... על כמה נושאים מרכזיים מהספר לקראת הביקור, אבל כשאתה מגיע, אז יש הרצאה גדולה שתעשה בתיאטרון ירושלים, בעזרת השם uh, בנושא. Um, אז היום בחרנו בנושא של מה זה גבר, מה זה אישה, נושא של מגדר. Um, ראיתי שהעליתם בערוץ יוטיוב השבוע שיחה שהייתה לך עם uh, איזושהי מנטורית אמריקאית או פרינס... פרינסלה? כן? am I saying it right? כן. Yeah. אוקיי. Okay. אז זה היה מאוד מעניין, כי בעצם שמתי לב שהיא מאוד דיברה בדרך הקו של ביולוגיה והטבע. כל הזמן היא הגדירה את הדברים על פי הטבע. מה הגוף, מה ההרמונים, מה הכימיה, איך אנחנו מתוכנתים, איך אנחנו בנויים, והכל היה על פי טבע. ואני דווקא יותר מגיע מרקע של אנתרופולוגיה וסוציולוגיה שדווקא אנחנו מסתכלים על הכל על פי תרבות. אז למשל, אחד הביטויים שמאוד מאוד השפיעו על המחקר האנתרופולוגי על מגדר זה של חוקרת צרפתייה בשם סימון דה בבואר שאני בטח לא אומר מספיק נכון את השם, אבל היא בעצם אמרה משפט שהפך להיות מאוד מפורסם, אדם לא נולד אישה. One is not born, but becomes a woman. אדם, והרעיון המקורי של מה שהיא אמרה, אבל אני לא מדבר על ה... אנחנו לא נכנסים כל כך למה שקורה בארצות הברית, ש... אדם, יש שם באמת חלק מזה קצת מגיע לפה אבל לא, לא, לא בהיקפים כאלה אני, אני מדבר על משהו יותר בסיסי שבעצם מה שאותה חוקרת ניסתה להגיד זה שהתהליכים ההיסטוריים והחברתיים והתרבותיים שמישהי שנולדת עם גוף נקבי עוברת במהלך החיים שלה מאז שהיא ילדה זה יותר מה שמעצב את הרעיון של אישה מאשר איך שהיא נולדה זאת אומרת זה שהיא נולדה עם הגוף המסוים הזה זה לא משמעות זה לא בהכרח מחייב את כל התהליכים שהיא בסוף עברה לאורך השנים בתור אישה כי זה יותר קשור להיסטוריה ולחברה ו... ו... ואז בעצם חוקרים באמת יכלו לראות שאישה יכולה להיות כל מיני דברים שונים בתקופות שונות בזמן ובמקומות שונים בעולם, כי... כי זה תלוי איפה היא נולדת. אז יש הרבה רעיונות של מה זה להיות אישה וזה תלוי איפה היא נולדה. ואפילו פה בארץ אם אישה נולדה דתייה או חילונית. מה זה היה להיות אישה בתקופה של סבתא שלי, ומה זה היה להיות אישה היום, מה זה להיות אישה באפריקה או ביפן, או מה זה להיות אישה בארץ, מה זה להיות אישה בתקופה של התנ״ך, ומה זה להיות... זה אף פעם לא אותו דבר. בעצם בכך שזה לא אותו דבר, היא ניסתה להגיד שזה מוכיח שזה אה, לא משהו בהכרח מולד, זה, זה משהו שהעולם בונה. אז יש את התפיסה הזאתי. שזו תפיסה של הבניה תרבותית חברתית של נשיות, יש את התפיסה של מי שראיתי שדיברה איתך, שהיא יותר הביאה את העניין של הביולוגיה היא העיקר, וזה מה שהטבע זה העיקר, ועכשיו אנחנו צריכים למצוא את הגישה, קו האמת וקו האמצע, את הגישה של התורה. It was also interesting that she kept on talking about the biological, natural condition of men, which is negative. Hmm. It's a fault. It's a lack. It's a, <laughs> it's a handicap. Men are born wrong. <laughs> <Option wrote> one of the strongest moments in your conversation was, in my opinion, when the Rav asked her, how will you kill men if they weren't... נסרטים או נפגמים או ניזוקים האם יש לך הגדרה של גבר שהוא במצב התקין שלו וזו שאלה כל כך יפה כי אני באמת ראיתי שלא היה לה מה להגיד כי אנחנו בעצם זה כמו שאנחנו מגדירים אה, בריאות על ידי היעדר החולי ואנחנו מגדירים דברים על פי החולי על פי בעצם את עצמנו אנחנו מגדירים על פי כל מה שלא טוב בנו, אבל השאלה הייתה, רגע, אז מה, איך, זו, איך זה, איך היית מתארת את זה כשזה עובד תקין ולא היה לה מושג? This is, this is called... This is called... Uh, clipa. when you create um, a separation between the biology and the psychology and the ruhani you're, you're, you're cutting a person into pieces kadusha is ahdut, there's a harmony the body is what it is because of what the soul is and because of what the soul is that's what the psychology is and that's what the mentality is or the psyche it's all one to say no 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 you can be a man in your brain and a woman in your body o only Klippa can think like that it's all one but also here's here's the serious problem if a woman is Whatever the society says she is, then there's no such thing as a woman. Then there is no woman. Everyone can make up what they think a woman is. See, try that with with a Jew. Who is a Jew? Well, it depends who you ask. In this country is a Jew is like this, and that country is a Jew. in other words, there is no Jew miyu <laughs> yehudi, who's really jewish a definition has to be something unique about this item or this person that makes him different from all other people otherwise you have no definition and there's no such thing as a woman so, no matter where women are, and no matter how they behave, what makes them women? If you can't define it, then there is no such thing. Yeah. אז, אז, אז הרב אומר, אני אתרגם לכם בקצרה, שההפרדה הזו ב, שקורית בעולמות האקדמיים היום בין הפן התרבותי, חברתי, פסיכולוגי של חקר המגדר, מה זה אישה מבחינה היסטורית, מבחינה פוליטית, מבחינה תרבותית, שזה באמת משהו מאוד משתנה ודינמי, לבין המחקר הביולוגי שמסתכל יותר על האישה מבחינה אנטומית, הורמונלית, ביולוגית בלבד, רק כאיזשהו טבע. וההפרדה של כל הרוחניות מתוך זה, זה מה שמאפיין בעצם קליפה. כשאנחנו חושבים על הקליפה של המציאות, היא תמיד פועלת בהפרדה. אגב, אנליטיות זה הפרדה, אנחנו כל הזמן מפרידים, מפרידים, מפרידים. וברוחניות אנחנו מחברים. זאת אומרת, יש איזושהי הגדרה שמכתיבה מלכתחילה את מה זה אישה מבחינה נשמתית, שתכתיב את מה זה אישה מבחינה גופנית, שתכתיב את מה זה אישה מבחינה פסיכולוגית, שבאופן טבעי ישפיע גם על הביטויים של האישה מבחינה תרבותית וחברתית. הכל יעבוד יחד. כי זה כמו לשאול בעצם מי זה יהודי. אז אפשר להגיד גם באותה מידה, אין דבר כזה יהודי. יהודי תמיד השתנה מתקופות לתקופות, יש יהודים עם עדות שונות. שבמדינות שונות, בתרבויות שונות, אנחנו עברנו המון המון שינויים, אז אי אפשר להגדיר מה זה יהודי, נכון? אבל אז זה אומר שאין דבר כזה יהודי, זה אומר שאין דבר כזה אישה. אנחנו צריכים למצוא הגדרה שתיתן תוקף ומציאות לעניין עצמו, כי אחרת אנחנו נותרים במצב שאין דבר כזה אישה, אין דבר כזה יהודי, אין דבר כזה כלום. הגדרה זה משהו שלא משתנה על פי התנאים. זאת אומרת הנסיבות, הזמנים, לא משתנה. ואז יש לנו באמת הגדרה. אז השאלה באמת אם יש דבר כזה, אם יש הגדרה או אין הגדרה ברורה לאישה. אני יכול לתת דוגמה שמה שאותה חוקרת פמיניסטית שאמרה, אדם לא נולד אישה בשנות ה-60, ה-70, אז היא למשל אמרה שעד המאה ה-18 נשים היו מאוד מאוד דומיננטיות ברפואה. כי הם ידעו המון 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 צמחים ודברים, ולמשל ילודה זה היה קורה רק נשים היו שולטות בעולם של ל, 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 ללדת ילדים, להוליד ילדים, להיות אחראיות על הדבר הזה, וככל שהתחילה הרפואה המודרנית והממוסדת, אז פתאום התחילו לעשות בעצם רישיונות של אה, אם יהיה, למי מותר להוליד ילדים ל, ל, לעזור, לעזור לנשים ללדת, למי מותר לתת תרופות, איזה אישורים צריכים לקבל לתרופות, ואז נשים בעצם לא יכלו להיכנס למוסדות האלה, ואז בעצם הרעיון של אישה כקשורה עם רפואה השתנה לגמרי ורפואה קשורה לגבר. זה היה הרעיון שלה בעצם, היא ניסתה להגיד שככל שהיה תהליך חברתי, אז ההגדרה של האישה השתנתה בהתאם לתהליך החברתי. אבל

In the days of, of Avraham, Yitzchak, and Yaakov, what does it mean to be a Jew? To be a shepherd. Yosef said, You don't have to be a shepherd, <laughs> and you'll still be a Jew. And they said, No, can't be. So they sold him into slavery to see if you live in Mitzrayim and you're not a shepherd, can you still be a Jew? So when they came down and they found out that he is still a Jew and he is the viceroy of Egypt, is Lehi They could not, they they couldn't, they couldn't understand it. They couldn't how, how do you do such a thing? Why is it possible to be a Jew in Mitzrayim? Because a Jew is a real thing. So what do we say to a person who is Jewish who says, I don't feel anything Jewish? I don't feel like a Jew. I don't have Jewish feelings. I don't share anything with other Jews. I don't feel it. Emotionally, mentally, psychi psychically, I'm, I'm, I'm not Jewish. So what do we say? Okay, so you're not Jewish. No. We say, you're out of touch with your reality. That's not unusual. A mother who says, I don't love my children. I don't care. I have no motherly feelings. What do we say? Of course you do. They're just blocked. We don't say, OK, I guess you're not a mother. Yes, you are the mother. And yes, you have feelings like a mother, but you're out of touch with them. That's what all of psychology is all about. If a person says, I don't love my husband, I don't love myself, I don't love my children, I don't feel Jewish, okay, fine. So you're not a Jew, you're not a mother, you're not a child, you're not a a wife, you're not a husband. What do you need therapy for? So all of psychology would go out the window. If you don't feel, then you're not. So what's the problem? You don't love yourself? Okay. So you're not yourself. <laughs> That's not, that's not that's not sane. So we do need to have an actual definition because there is a creature, a real being, not an alien from another planet. there is a real being that is woman. And if you don't know what that is and you better find out, you can't just say okay so there's no such thing. אני מקווה שאנחנו נגלה עוד לפני שאתה יוצא לחתונה. <laughs> אז, אז בימי אברהם, יצחק ויעקב, אה, הרעיון של מה זה יהודי, היה, היה, לו, היה לו הגדרה מאוד ברורה. להיות יהודי זה להיות רועה צאן. יהודי הוא רועה צאן. שעובד את השם, עושה התבודדות, מתפלל בטבע וכן הלאה. כל ההגדרות של רועי צאן, שאה, איך שהאבות חיו בארץ ישראל. ו... יוסף הצדיק אמר לאחים שלו ולאבא שלו לא, זה לא מה שמגדיר יהודי. אפשר להיות יהודי ולא להיות רועי צאן. וזה ערער את, ה... את היסודות של מה זה להיות יהודי מבחינתם, הם לא קיבלו את זה, אז הם אמרו אוקיי, אם הוא כל כך חושב ככה, בוא נראה אותו. מכרו אותו לעבדות במצרים, ו... ובעצם נתנו לו לבדוק את התזה של עצמו, את הרעיון של עצמו לגבי האם אפשר להיות יהודי שהוא לא רואה צאן בארץ ישראל וכשמצאו אותו שוב אחרי כמה שנים באמת לא הכירו זאת אומרת היה להם קשה להבין איך זה הגיוני שהוא נמצא בעומק של מצרים בארץ הכי צמאה בעולם שהוא ממש לא רואה צאן אלא מלך או לא יודע מה והוא עדיין מאוד מאוד יהודי זאת אומרת זה היה להם מאוד מאוד שונה אבל הרעיון של יוסף היה ש יהודי זה משהו אמיתי, זה הגדרה אמיתית, והגדרה אמיתית לא משתנה עם הנסיבות. מה נגיד ליהודי שאומר, אני לא מרגיש יהודי? נגיד לו, אה, אם אתה לא מרגיש יהודי, סימן שאתה לא יהודי? לא, אנחנו נגיד לו, אתה כנראה עוד לא מחובר לרגשות היהודיים שלך. מה נגיד לאימא שאומרת, אני לא מרגישה שאני אוהבת את הילדים שלי. אה, אז את לא אוהבת את הילדים שלך? לא, אנחנו נגיד לה, את אוהבת את הילדים שלך, אבל את עוד לא מחוברת לרגשות האלה. זאת אומרת, הרעיון המקורי של פסיכולוגיה זה דווקא צריך להיות לא לי, להתפעל מהבחוץ, אלא להבין שבפנים בוודאי יש איזה איזשהן מציאויות שאותן אנחנו צריכים לחלץ החוצה ולהביא לידי ביטוי. אז אנחנו צריכים להבין שיש יצור אמיתי, ממשי, מהותי, איזושהי ישות שנקראת אישה. והישות הזו, היא לא תשתנה לעולם. אני חושב באמת שאולי הסיבה שההגדרות קורסות כל הזמן זה בגלל שהן מראש היו הגדרות שקריות. כמו למשל שם, אם אני אומר יהודי זה רועי צאן, זה מראש שקרי. ואז בן אדם יגיד אוקיי אז אני לא רואה צאן אז אני לא יהודי אז באותה מידה כשאני הייתי בבית ספר אז בנים זה היו מי שמשחקים כדורגל ובנות זה היו מי שמשחקות בבובות אז זה מאוד קל שילדה תגיד אוקיי אז אני אוהבת לשחק כדורגל אז אני לא בת אם זה ההגדרה אז אני לא זה ואם אני לא אוהב לשחק כדורגל ואני לא אהבתי לשחק את הרגש. <laughs> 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 אז אני לא בן, אם זה, זאת אומרת, זה היה ברור ל, לילדים ש, שיש הגדרות שהם קיבלו מההורים שלהם, שהם קיבלו מהטלוויזיה, שהם קיבלו מהסרטים, ואם זה ההגדרה, ואני לא מרגיש את זה, אז זה נכון, זה לא שיש בי את הרגש הזה איפשהו עמוק, אלא שבאמת אני לא מרגיש את ההגדרה, כי היא לא נכונה מלכתחילה. feminism <laughs> yes so in order to give a definition you have to find something absolutely unique you can't say a woman, is an intelligent human being. I mean, that's true, but so is a man sometimes. So that's not a definition of a woman. If it's also true of others, then this is not your definition. You can't say, for example, uh, a Jew is someone who believes in God. It's true, but it's also true of others. So it's not a good definition. One non Jewish professor in Israel many years ago said, My definition of a Jew is someone who believes in God and doesn't know it. <laughs> nice that's a little better <laughs> because most people who believe in god know it it's it's a it's a conscious decision so you have to find something that applies only to this creature that's why you know science is a very challenging uh, discipline what is a cow? Oh, a cow is an animal that walks on four legs. No, that's every animal. An a, a cow is an animal that nurses its, its, its uh, uh, babies. No, it's true, but that's not what makes them a cow. A cow is an animal that chews its cud. No. What makes a cow a cow? What is it about a cow that isn't true of any other animal? Then you've given me a definition. Otherwise, it's not easy. The Toyota says that Adams. Wisdom, Adam Harishan, his wisdom was he knew the name of each animal. What, what's so smart about that? You teach a child in kindergarten this is a cow, this is a, a mouse, this is an elephant. So that, that's brilliant. Adam knew exactly what made each animal. What it is distinct from every other animal. Not easy. And this distinction, this Havdalah, the ability to distinguish Ben Or la Ben, ben Yisro la Amim, Ben Kdusha and, and, and Chol. This is this is wisdom. So we need those kinds of definitions. So what is uh, what does a woman have that no other human being has? Mhm. Mañana ga anish im a peruk shel ha'gedarot ele. שבעצם החיות נהיית כמו כל שאר החיות, והיהודי נהיה כמו שאר האנשים, ואישה וגברים, וכולם נהיים אותו אחד. אולי יש בזה משהו ש... ששואף דווקא להגיע לאחדות, למצוא את הנקודה המאוחדת בכולם. <אח> <אח> בעצם הרבה פעמים אנשים בהם אומרים, כולנו אחד. זאת אומרת, אין הבדל בין חיות לצמחים, לאדם, בין גברים לנשים, בין יהודים ללא יהודים. כאילו זה מגיע מאיזושהי שאיפה להסתכל על האחדות של כל הדברים אולי, והם מרגישים שההגדרות המיוחדות האלה, שאני בוחר דווקא את מה שמייחד, אני בעצם בוחר את מה שמבדיל, אז אני מייצר הפרדה במציאות. אז זה משהו סתם שאני אשמח לשמוע את ההתייחסות שלך, אבל אני קודם כל אתרגם את מה שאמרת עד עכשיו. אז הרב אומר שבעצם כדי לתת הגדרה חייב למצוא את הדבר שמיוחד לגמרי, לאותו העניין. זאת אומרת, הדבר שאותו אני מגדיר, ההגדרה שלו חייבת להיות מה שמייחד אותו ואין לו במשותף עם שום דבר אחר. אי אפשר להגיד למשל שאישה היא יצור אינטליגנטי, כי גם יש גברים, לפעמים, מדי פעם יוצאים כאלה אינטליגנטים. אז אפילו שזה נכון שאישה אינטליגנטית, זה לא יכול להיות מה שמגדיר אותה. אם זה נכון לעוד תקף ולרלוונטי לגבי עוד מישהו זה כבר לא הגדרה. אי אפשר להגיד שיהודי זה מישהו שמאמין באלוקים. יש הרבה לא יהודים שמאמינים באלוקים. יש איזה פרופסור שאמר שיהודי זה מישהו שמאמין באלוקים ולא יודע את זה. זה כבר אולי נשמע קצת יותר מיוחד, אולי זה ההגדרה. אי אפשר להגיד שפרה זה חיה שהולכת על ארבע. יש עוד חיות שהולכות על ארבע. אי אפשר להגיד שזה חיה מניקה. אי אפשר להגיד שזה חיה אה, מפריסת פרסה ומעלת גרה, אי אפשר להגיד את זה כי זה נכון לגבי עוד חיות. אז מבחינה מדעית זה, זה מאוד קשה להגיע להגדרה, כי הגדרה היא כמעט אף פעם לא מדויקת, כי אנחנו מהר מאוד נגלה שהיא רלוונטית לעוד דברים, ואז היא מפסיקה להיות הגדרה. אחד הדברים שמאוד מאוד מדהימים באדם הראשון, זה העובדה שהוא נתן שמות לכל חיה וחיה. מה זה שמות? שמות זה, זה הגדרות, הוא בעצם מצא את המהות הפנימית שלהם, הוא זיהה מה שמיוחד בכל חיה, כי לתת שמות באופן אה, הסכמי, להחליט שאה, לזה נקרא פרה ולזה נקרא סוס ולכן ולקרה... לזה, זה גם ילד בגן יודע, אפשר ללמד ילד, מה זה פרה, מה זה כלב ואיך אומרים. אבל השמות שהאדם הראשון נתן הגיעו מזה שהיה לו את החוכמה לראות מה הנקודה המיוחדת בפנימיות ובחיצוניות ושל כל, של כל חיה. כי הגדרה זה חייב להיות משהו אמ, אמיתי, בלתי תלוי וייחודי. אז אם כך, מה ההגדרה של אישה בעיני? Beyond, above all the distinctions, mm -hmm. like for example, Hamavdil ben Or l'Chayshach, that we say in the Havdalah, but we also say, Yotzer uh, Or the same Creator, Eir and Chayshach are both his creation, so they're the same. Mm -hmm. so is it hamadou ben erlach or is it bale erlach? both are true. there are things that are universal that we all have in common. but there are also real distinctions that separate us, that are important. they're not negative. They're helpful. So, for example, what do husband and wife have in common? They're both married people. But if the man is married like a woman and the woman is married like a man, they're not going to stay married very long. So, the Hagdara has to match the individual, in order for the higher purpose to be completed. In order for them to be married successfully, he has to be a man and she has to be a woman. this is the gambatanya, I think, that there are very long and complex that he explains about the same, happy, alive, ואז הוא מסביר גם את זה שהחיות בהם היא לגמרי לגמרי שונה ויש בדומם חיות לגמרי אחרת מהצומח וצומח מהחי אבל אז הוא מסביר מצד שני שיש, שיש בהם נקודה שבה הם כולם לגמרי שווים הבחינה שהם נבראים הבחינה שהם אל מול הבורא יש בהם משהו שווה כן. אז, אז בהקשר הזה של האם פירוק ההגדרות הוא דווקא חיובי כי הוא מקרב אותנו להסתכלות הרמונית ומאוחדת של המציאות? התשובה היא שצריך לאחוז בשני הדברים. אנחנו לא רוצים לבטל את ההבדלים שבינינו על מנת למצוא את האחדות הזו. זאת אומרת, אנחנו צריכים להכיר בזה שיש בנו נקודה שמאחדת את כולנו ומחברת את כולנו, את כל הבריאה, ויש נקודה שבה כל נברא ונברא הוא ייחודי ומובדל. ואנחנו רואים את זה בהבדלה של, למשל, בסידור שכתוב המבדיל בין אור לחושך, אבל גם כתוב יוצר אור ובורא חושך. זאת אומרת, מה שמשותף לאור וחושך זה שאת שניהם הקדוש ברוך הוא ברא. מה שמובדל ביניהם זה שזה אור וזה חושך. זאת אומרת, יש משהו אוניברסלי בכל הדברים שמאחד אותם, מחבר אותם, משותף להם. ואז יש את הדברים שמפרידים שהם מאוד מאוד חשובים ואנחנו חייבים להתייחס אליהם ולתת להם מקום והכרה, את הדברים שמייחדים. אז למשל, מה משותף לגבר ואישה? ששני, לבעל ואישה? בעל ואישה נשואים, הם שניהם נשואים, זה משותף להם. אבל כדי שהמהלך המשותף הזה יעבוד כמו שצריך, חייב למצוא גם מה מייחד אותם. מה התפקיד של האישה? מה התפקיד של הבעל? אם הבעל לא ידע את התפקיד שלו או אם האישה לא תדע את התפקיד שלו, שלה, אז הנקודה המשותפת, שזה שהם נשואים, הנקודה של האחדות, לא תוכל להתבטא. כדי שנקודת האחדות תתבטא, צריך שגם הייחודיות תתבטא. ולכן צריך להבין מה הייחודיות של אישה, כדי שהיא תוכל לבטא את זה, כדי שהיא תוכל גם ליהנות מהאחדות שלה עם העולם. And that's what a khupa is. Khupa means Something that is bigger than the Chatan and the Kala and unites them. They're both under the same chupa. But what is the greatness of a chupa? That it can bring together two things that are not the same. If there was no difference between a man and a woman, you don't need a chupa. What is the greatness of Hashem? that he is melech al kol ha'olam. What is so marvelous about that? Kol ha'olam is made up of so many different things. How can you have the same king over humans, over animals, over mountains, over stars? But he is melech al kol ha'olam. But if the stars and the humans were not different, or there's no real difference, and it's not so impressive that you can have one king over all of them. Mm -hmm. What's great about the chupa is that it can cover a man and a woman as different as they are. So the greatness of the klal is that it contains pratim. But if the pratim are not real, so, so what's so great about the klal? Both have to be true. כן. אז כמו שאמרנו, כדי שנקודת האחדות בין הדברים תתגלה, אז צריך לגלות את הייחודיות שלהם. מה שקורה בחופה, שאגב אנחנו בספר מדברים על זה, ויש לנו פרק שהוא עוסק בנושא של התהליכים הרוחניים של החתונה ושל החופה, ו... הקשר בין העולמות העליונים לעולמות התחתונים בזמן החופה, זה הפרק הסיום של הספר. מה שקורה בחופה זה שבעצם מישהו גדול יותר משני ההפכים האלה, שזה גבר ואישה, עוטף אותם יחד, מאחד אותם, מחבר אותם, ואז נקודת האחדות שלהם התגלה, העובדה ששניהם כפופים לאותו המלך, שהם שניהם תחת אותו בורא. השם הוא, הוא בעצם הולך על כל העולם. וזה הדבר שהכי מדהים בו, כי העולם הוא כל כך שונה, יש בו כל כך הרבה סוגים שונים של אה, דברים, יש טבע, יש אה, אה, תרבויות שונות, יש אה, חיות שונות, סוגים שונים של כוחות בעולם. אז היה הגיוני שלכל של, קבוצה של דברים כאלה לפחות יהיה מלך אחר. העובדה שיש מלך אחד על כל הדברים השונים, מרעידה על גדולתו של המלך. זאת אומרת, הגדולה של הכלל, מה שהכי מרשים בכלל זה דווקא העובדה שיש בו הרבה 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 פרטים שונים. אז אנחנו צריכים להתעקש על למצוא את הפרטים השונים והייחודיים, כי כשאנחנו מכפיפים אחרי זה את כל הפרטים השונים האלה לאותו המלך, זה בעצם מפאר ו ומגדיל גם את המלך וגם אותנו, שאנחנו יכולים להיות מאוחדים ומחוברים אפילו שאנחנו כל כך שונים. אז קודם כל למצוא את הייחודיות וה... שוני בינינו, ואחרי זה למצוא את האחדות בינינו זה הרבה יותר גדול מאשר להגיד שממילא אנחנו כולם אותו דבר, כי אז זה לא מרשים שאנחנו מאוחדים. הרבי אומר על זה משהו מאוד יפה, ש... שיש הבדל בין אחדות לאחידות. והוא אומר את זה בהקשר של הנטייה... נגיד בישראל שיש איזושהי קבוצה מסוימת שהולכת עם איזושהי דרך הלכתית מסוימת או הנהגה מסוימת או, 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 או חושבת ו, ואז הם חושבים שכולם צריכים להיות אותו דבר ושזה משהו שבכלל אה, נלקח מ, מהקומוניזם שניסו לייצר איזשהו ש, שכולם יהיו מאוחדים על ידי זה שפשוט ביטלו את כל ההבדלים ביניהם אבל אה, האחדות אמיתית היא צריכה להיות דווקא פנימית זאת so, אומרת, דווקא שבחיצוניות יש המון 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 סוגים של קבוצות ומנהגים ותפיסות והשקפות, זה מעיד, ו, ועדיין יש הרמוניה, זה מעיד על זה שהאחדות היא פנימית, אבל כשהאחדות היא חיצונית, מבפנים יכול להיות הרבה הרבה פירוד. But once he becomes the president, he is the president of everybody. Mm -hmm. Otherwise, you have communism. Yeah, so the, also you can say this is the difference between echad and yachid. Mm. Yachid means I'm the only one, echad means I am with you together, joined. The greatness of Echad only comes if you're Yahid. If you are absolutely different from everybody else, but you can unite with everybody else, that's olam hatikun. If you're unique and you can't unite with anybody else, then it's olam hatohu. Hmm. If you can unite with everybody else because there's nothing unique about you, then it's not even echad. It's it's klum. <laughs> of a woman. I don't know. <laughs> okay. As so bye. Nobody knows. <laughs> Isn't it true that the only creature in the world that can create a human being is a woman? It's a way to get together, that the project should be Yeah. but a man without a woman cannot create a baby mm -hmm. so although people don't like the expression but isn't it true that a woman is a baby making machine okay machine is not a nice word but the idea is correct only a woman can produce a, a, a human being Nobody else can. So that's unique. And that's why Adam, who knew how to distinguish every creature from every other creature, what did he call his wife? The I'm first cool. woman? Aim. High. That's not a compliment, that's a definition. Mm. Anything that respects childbirth, anything that respects babies. Anyone who respects the uterus because it produces babies respects women. If you don't respect childbirth, if you don't respect motherhood, if you don't respect the uterus, you don't respect women. What no, see that that's a problem in the modern world. If you find an exception to the rule, you cancel the rule. That's lo no <laughs> hygion The rule is a rule, and it has exceptions. It doesn't change the hagdara. לא, אבל אני שואל, איך איך אישה כזאת תוכל בעצם להתחבר לנשיות שלה, אם היא עכשיו שומעת את הרב אומר שהנשיות שלה זה בהבאת ילדים, ונגיד שהיא לא יכולה, אז, אז, אז מאיפה היא תוכל להתחבר לנשיות שלה ולחוות אותה? Parts of her existence. The body is the body of a woman. Why? Because the neshama, the nefesh, is the nefesh of a woman. Why is the nefesh the nefesh of a woman? Because the tachlis of her creation is to be a woman. So in her neshama, she's a woman, her nefesh is a woman, her body is a woman. Now, what if her body can't keep up with her nephesh? Doesn't change the nephesh. What if a person is blind, God forbid, can't see? Does that mean that his nephesh can't see? No, only his eyes can't see. But in his nephesh, he is capable of seeing. And the proof is do an operation on the eye, and he can see. So a woman is a woman on all parts, in all levels of her existence. Sometimes there's a breakdown between the nephesh and the body and the body can't do what the nefesh can. so first of all, that's an exception. Mm -hmm. and secondly, even the exception still has the same hagdala in her nefesh. she is still a producer and a nurturer of life. <laughs> בתקופה של הילדות והנערות, זאת אומרת, לפני שהיא מביאה ילד, ילדים, אז בגלל שהיא יכולה להביא ילדים, אז כבר היא תהיה שונה מילד או נער, בגלל שכבר היא עלה חוויה אחרת גם בלי קשר לאם היא מביאה ילדים או לא, וגם בתקופה של הזקנה, שהיא כבר לא מביאה לילדים, אבל עצם המהות של הנפש שלה זה נפש שמביאה ילדים, ולכן זה נפש אחרת. אז יפה. Uh, I uh, as let's a... go. Let's go a step deeper. What about a, the woman who can't have a baby is obviously still a woman because she is desperate to have a baby. She wants. Mm. What about a woman who is not interested? She has no cheshek, no feeling. She doesn't want to have a baby.

If she doesn't even feel like she wants to have a baby, the break is between her neshama and her nefesh. Hmm. Is, does that make a difference? Any practical difference? If you take a look, women who never wanted to have babies, what do they spend their life doing? Nurturing, <laughs> nurturing life. גם החוקרת שפתחתי את השיעור עם האמרה של האדם לא נולד אישה, סימון דה בוביה, אז היא באמת לא הביאה ילדים, אבל היא הפיקה המון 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 ספרים וידע ונתנה המון השראה להרבה הרבה נשים, ועד היום... כאילו לומדים אותה אז בהחלט הן תמיד בסוף מייצרות איזושהי צורה של חיים. אז, אז, אז הרב מסביר שבעצם הדבר היחיד שבאמת ייחודי לאישה זה, ה, מבחינה, זה, זה היכולת שלה לייצר אדם נוסף, אדם חדש, לייצר תינוק. היכולת הזו לייצר תינוק, להביא חיים, לגדל בתוכה חיים, זה דבר שהוא מיוחד רק לה, וזה מתבטא קודם כל בגוף שלה, ברחם וביכולות הביולוגיות שלה, אחרי זה למעלה מזה, זה מתבטא בנפש שלה, שזה יותר הצד הפסיכולוגי הנפשי, אחרי זה בנשמה, שזה התכלית הרוחנית שלה, המהות הרוחנית שלה, כך שגם אם אישה מאיזושהי סיבה עוד לא הביאה ילדים, או כבר הביאה ילדים, או לא מביאה ילדים, או אפילו לא רוצה להביא ילדים, בסך הכל זה אומר שיש איזשהו אה, כשל שהוא בין המהות הפנימית לבין היכולות של הגוף הפיזי, או הרצונות הפסיכולוגיים, הנפשיים של אותו אדם, אבל זה לא משנה את, המה, את מה שהיא. כמו שאדם שלא רואה, הוא לא לא אדם, והוא גם לא לא רואה, אלא שהעין שלו מסיבה כזו או אחרת ברגע זה של הזמן לא רואה אבל ברגע שהדבר הזה ייפתח שוב או יתוקן אז המהות שלו האמיתית שזה כן לראות מיד תתגלה אז זה הכל עניין של יש משהו שאולי יכול לחסום את הדברים אבל זה לא אומר שהם לא נמצאים ובמהות הנשמתית הנפשית הביולוגית של האישה זה עניין של הבאת חיים מה ששאלו פה ב... ב צ'אט uh, זה אם כך האם אין לה אישה הגדרה שהיא מגדירה היא מהותית בפני עצמה האם היא רק מוגדרת על פי uh, מה שהיא מביאה לעולם התרומה שלה לעולם זה ההגדרה היחידה שלה או יש לה הגדרה שהיא עצמאית לתרומה שלה בעולם? ההגדרה היא טובה אבל צריכים להסביר למה היא יכולה Or what makes her capable of producing a baby? Mm. Mm -hmm. So just just physically speaking, how does a woman's body produce a baby? Ask a woman who's had fifteen children, what do you do to make those babies? What is she going to say? No. Klum. Come. I, I, I sleep. sleep a lot. Klum. <laughs> Arab Yeah. In other words, a woman lets the baby take over her body. That's all. A man can't do that. Not only physically, emotionally, he can't let somebody else take over his life. And if I can't let anyone take over my life, then I can't let anyone get life from me. A woman can produce life because she's willing to give life. she has room in, in very simple language she has room for another life in her life. Now the Torah describes abortion. It doesn't use the word abortion. what you where does it use? adam. What is a baby? A baby is an adam, be adam, a person inside of another person. Where is there room for one person inside another person? That is the humility, the generosity. Of a nurturer. Nurturing means leaving room for someone else. A man becomes a father not by leaving room, there is no room in him for the baby. So if he wants to make a baby, it has to be in the mother. Not in him. Mm -hmm. And that's what a rechem is. A rechem is like you know the story of the Shunamit with Alicia. She said to her husband, and this is so feminine. She was Isha Gdola. She was involved in politics, she was a leader but she was isha what did she say she says the navi elisha over tamid, he comes to visit that's too masculine what should we do Nasin no aliat kirktana so that there's a room for him in our house When you build a room for someone זה in your house that's a mm -hmm. עונה גם על השאלה איך אני יכולה להיות אישה אפילו אם נמנה ממני להביא ילדים סיבה. Huh? בעצם, זה, זה עונה על, מה, על השאלה שהייתה לנו קודם, של מה זה, איך אפשר לבטא את הנשיות שלי גם לא ישירות דווקא בהבאת ילדים. אם אנחנו נסתכל על העומק של מה הכוונה בלהביא ילדים, איך זה קורה, איך זה קורה שאישה מביאה ילדים, היא לא באמת מייצרת את הילדים, היא לא בונה אותם, היא לא מרכיבה אותם, היא לא אה, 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 פועלת, אלא היא מאפשרת לילד לצמוח ולגדול בתוכה. זאת אומרת, זה לא מה שהיא עושה, אלא כמו מה שהיא מאפשרת לא לעשות ממילא, ואיך היא מאפשרת לא לעשות את זה? על ידי המקום שהיא נותנת לו. אז בהתחלה הרחם קטן, וככל שהילד גדל, אז המרחב שהיא נותנת לו, הבטן שלה גדלה, והיא גדלה בהתאם אליו כדי לתת לו יותר מקום. אז הלתת מקום הזה, לא לצמוח ולגדול ולהתפתח, זה בעצם הנקודה של הטיפוח של האישה, זה איך שהיא מטפחת אותו, את הגדילה שלו, את הצמיחה שלו, זה הנדיבות שיש לה, זה הענווה שיש לה. זה היכולת שלה להכיל מישהו אחר. והרב נתן את הדוגמה של האישה השונמית שאומרת לבעלה שאלישע, שהוא נביא קדוש, מבקר אצלם הרבה, אז אם הוא כבר מבקר אצלנו כל כך הרבה, אולי נעשה לו עליית גג עם מיטה קטנה ושולחן ומנורה כדי שהוא יוכל להתארח פה. זאת אומרת, היא אוטומטית מייצרת רחם. היא מייצרת מקום למישהו אחר. גבר לא יכול לעשות את זה כי הוא מאוים מזה שיהיה עוד מישהו שיכול להשתלט עליו מבפנים, שיכול, הוא לא יכול לתת מקום בתוכו לעוד מישהו, הוא יכול לתת מעצמו אל המישהו הזה החוצה, אבל הוא לא יכניס את המישהו הזה אליו. הוא לא יעמוד מנטלית נפשית בלחץ של לאפשר לעוד מישהו להיות בתוך המציאות שלו. הוא יכול להוציא החוצה מהמציאות שלו אל עבר המציאות של האחר, אבל הוא לא יזמין מישהו אל תוך המציאות שלו. אישה מזמינה אל תוך המציאות שלה ומכילה את האחר בתוך המציאות שלה. נדיבות היא מילה טובה. אני בדיוק קורא בשמואל א' על אביגייל, שדוד נלחם ב, הוא, הוא, דוד בא לבעליו, והוא, והוא מבקש, שכחתי את השם שלו, הוא בא שם לבעליו, הוא בא לבעלה והוא מבקש שיעזור לו ושייתן לו ולצבא ול, שלו אוכל ושתייה, והוא לא מוכן בשום אופן, הוא מפחד שהוא ישתלט עליו, שהוא יילחם בו, שהוא ייקח לו, הוא מגרש אותם, ויום למחרת היא מגיעה, והיא אומרת, בעלי יעזוב אותו, הוא קצת משוגע. אל תתרגש, ונותנת לו מלא מלא אוכל, ומלא שתייה, ומלא דברים, ובעצם היא מכילה גם אותו וגם אותו, והיא מייצרת מרחב שגם הוא וגם הוא נמצאים בתוכו בסופו של דבר. Yeah. אז זה ההסבר, אמרנו שמה שמגדיר אישה, ההגדרה זה הבאת חיים. ועכשיו הסברנו את ההגדרה איך היא מביאה חיים באמצעות תכונות מיוחדות שיש בה, שהן מהותיות וטבעיות למי שהיא, התכונות של ההכלה של הקבלה, שאולי זה באמת מוביל אותנו להגדרה שאנחנו מביאים לכל אורך הספר של האישה כמקבל, או מקבל, בהתחלה היה לנו מחשבה לקרוא לספר, משפיע במקבל. ואז אמרתי, אבל אף אחד לא ידע שצריך להגיד מקבל. <laughs> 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 אבל uh, הרעיון שלה מקבל. אז, אז אולי באמת איך הרב יגדיר את ה... אי, יסביר לנו על הרעיון של האישה כמקבל, ואיך הנשים שנמצאות פה בזום אה, וייצפו בהקלטה הזו, יכולות להתחבר ולחיות לתפקיד הזה ולהביא אותו לידי ביטוי. לקבל so, to make room for another person. A glass that is full is not mikabel. Only a keli raikon is machzik. Because if it's already full, it's not mikabel. So, a person who is full with himself can't be mekabo somebody else. So, here's, here's an important point. Nidivut can come in two forms. I have an empty house, I'm not living in it, nobody's living in it, and you need a place to stay. So, I'm very generous. And benedivut lev, I let you live in that house. That's not a machabel. That's not going to give life. Making room has to be in your house, where you live. In other words, you have to make room in your living, in your life, in your world, not next to you. So not every time you have a guest in the house are you mekabel. On the contrary, you let him stay in the room because you don't care. That's not exactly nidivut lev. That's Nidivut Makom. To be a, a mother, you have to let the baby into your life. Where you live, that's where the baby can live. Next door, you don't live there, the baby's not going to live there. So, nurturing means, like the Gemara says, the baby eats what the mother eats. The baby's blood is the mother's blood. The baby's oxygen is the mother's oxygen. So it's not like the mother has an empty room she's not using and she lets the baby stay there. No. It's the room she is using for her blood and her food and her oxygen. And that's what she shares with the baby. אז בעצם הכוח של המקבל, שככה אנחנו מגדירים את האנרגיה הנקבית של העולם, על פי קבלה וחסידות, על פי תורת החסידות, על פי תורת הסוד, את האנרגיה הנקבית של העולם, ובהמשך לכך גם את ה... נקבות של העולם, את הנשים של העולם, אנחנו מגדירים בתור המקבל. ומה זה לקבל? לקבל זה לעשות מקום למישהו אחר. זאת אומרת, אם מישהו כבר מלא, אם אין בו מקום לאף אחד אחר, אז הוא לא יכול להיות מקבל. כוס מלאה, אי אפשר למזוג אליה שום משקה. המקבל זה לא בדיוק נדיבות. זה לא כמו לתת למישהו כסף, או... להשכיר לו חדר בבית מלון, או לתת לו לחיות לצדך כי אתה נורא נדיב, או לא אכפת לך, זה לא מפריע לך. זה ממש להזמין אותו לתוך המציאות שלך, זה ממש לקבל אותו באמת בתוך, בתוכך. זה, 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 זה לתת לו להתקיים ולחיות בתוכך. התורה, איך שהיא מגדירה את ההפלה, אז היא קוראת לזה לא הפלה, אלא השופך דם האדם באדם. זאת אומרת, היא מגדירה את התינוק אה, בתור אדם באדם. אדם בתוך אדם. זה הכוח של המקבל. המקבל מאפשרת לעוד אדם להיות בתוכה. זה לא חייב להיות הריון כפשוטו, זה יכול להיות המון המון דברים. זה תנועה מנטלית, רוחנית, ביולוגית. זה מקיף את כל המהות שלה כאישה. היכולת שלה לקבל את האחר בתוך המציאות שלה, וממש ל... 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 איך היא מזינה אותו, איך היא מניקה אותו, מה... מהכלי דם שלה, מהנוזלים שלה, מהאיברים שלה, היא לא רק מאפשרת לו בנפרד, זה לא איזושהי מערכת נפרדת, כן, אני חושב למשל כמו על דבורים, שהרי איך, למה הדבש של הדבורים כשר? כי אין לו שום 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 קשר למערכת הפנימית של הדבורה. אז זה לא ככה, תינוק לא גדל ככה. צינוק הוא ממש מחובר לנימים של האישה. היא באמת צריכה לקבל אותו לתוך תוכה, זה לא רק לצידה, זה לא רק, אה, אוקיי, אז גם אתה פה. זה ממש ממש לקבל אותו לתוכה. The woman's greatest pleasure that gives her the most satisfaction is when she's giving life. For a man, that's not true. Even if he wants to be a father, and it gives him a lot of pleasure to be a father, that doesn't give him the contentment he needs something else also he needs something else even more but for a woman there are many pleasures she can have masculine pleasures she can enjoy football she can enjoy fixing a car but the pleasure that satisfies her the is the pleasure of giving life. So, in general, when we say the etsum of this person is kindness, what that means is being kind gives him the ultimate pleasure. So, it defines him. So, a woman is not just a functional giver of life. It is at the end, at the final stage of of, of the Chesed B'Nah Nefesh. The thing that gives you the most satisfaction is when you're giving life. The sippuku, מזד that I'm, מצליח להיות אני, בצורה שלי. And I, I think that that's the irony that, in a way, we're talking giving life. Because we're talking about receiving. Maybe we need a new term, right? So, right, she's not giving life, but she's receiving life into her and lets it grow. Yeah, she's mothering life. Mm -hmm. But that is her greatest pleasure. So, now the question is like this Is she the giver of life because it is her greatest pleasure? Or is it her greatest pleasure because she is a giver of life? Which one is the sibah and which one is the mesuvah? not mm -hmm. Or the other way. <laughs> okay. It's a, as, it's a good debate. As as, as... הרב מסביר שבעצם התענוג הכי גדול של אישה הוא להעניק חיים. ודייקנו שאולי להעניק זה קצת כבר פועל שלוקח אותנו למימד הזכרי לתת חיים, אלא אנחנו יותר מדברים על זה שהיא מטפחת את החיים, היא מקבלת את החיים לתוכה ומאפשרת להם לצמוח ולגדול בתוכה, זה יהיה יותר מדויק להגיד. וזה נותן לה ספוק כל כך גדול, כי זה סיפוק שנוגע בתענוג הנשמתי שלה. זאת אומרת, מצד הגוף שלה היא יכולה להתענג מ... משוקולד, מפירות, מצד הנפש שלה היא יכולה להתענג מלנסוע במכונית מרוץ, מלשחק כדורגל, היא יכולה להתענג מצד... מכל מיני דברים, אבל בעצם, במי שהיא בנקודה הכי ראשונית, הכי שורשית, הכי, עמוקית, הכי עמוקה, זה הנקודה הזאת. הנקודה של התענוג מ... להיות האם כל חי, האימא של החיים, המכילה של החיים, המקבלת. וזה סוג של ביצה ותרנגולת. או שבגלל שזה נותן לה את התענוג הכי גדול, זה מי שהיא, או שבגלל שזה מי שהיא, זה נותן לה את התענוג הכי גדול. אבל מה שבטוח זה שאי אפשר להגיד שזה רק איזשהו תפקיד או תרומה, כמו ששאלו פה קודם. זה לא רק התרומה שלה, זה לא רק התכלית שלה. אלא זה היא. ואיך אנחנו יודעים את זה? לפי זה שזה גם התענוג הכי גדול שלה והסיפוק הכי גדול שלה, להיות היא. יש לי אה, אה, קורס שהעברתי אה, גם עם תהל, שעברנו על השיחות של הרבי על חווה, שרה, אה, עד אה, לאה ודינה, עד למירים בת בילגה. וקראנו לזה להיות את. ובעצם כל אחת, כל שבוע לומדים על אישה אחת ולומדים דרך הנקודה של, של, של איך הרבי מסביר את הנשיות של הנשים האלה בצורה שלא הסבירו את זה אף פעם אה, בצורה כל כך פנימית. צריך ללכת לחתונה. כן, זה מזל טוב. בעזרת <laughs> השם שבוע הבא גם. Okay. אולי נסביר מה זה גבר פעם. אני אגיע עכשיו מה... מזל טוב, מזל טוב. שיהיה הפרעות. רק טוב, רק טוב. וכן ירבו. אז uh... מי שנשאר פה, תודה רבה לרב, והרבה והר... מהדברים שלמדנו נמצאים פה בספר. חזרה לתמימות. יש לנו פה שער המגדר, שלושה מאמרים, חלק שלם שרק עוסק במגדר. וכמו שאני אומר שוב, הרב מגיע לארץ אחרי פסח, ואנחנו ממש ממש מחכים ומתרגשים ומארגנים, אז אנחנו ממש נשמח אם תבואו לערב השקה שאנחנו מארגנים בתיאטרון ירושלים, עם איתן עזריה ואיתי, ועוד אורחים, ואנחנו נדבר על הדברים האלה. הרב, אמרתי לזלמן שאתה צריך לחשוב על הכי-נוט לקצ'ר שלך. יהיה yeah, לך את ה... Your okay. grand lecture, you have to give us the title soon. אה, כן. להתראות. תודה רבה. אז תודה לכולם. מי שלא הספיק להיכנס, אז גם תהיה הקלטה, וגם um, אני בעזרת השם ישדר את ההקלטה הזאת בזום בשעה תשע. אם אני אצליח להבין איך עושים את זה. אז שיהיה בשורות טובות, שנדע להיות מי שאנחנו באמת ולהתענג מזה עד הסוף.